חשבתם פעם איך היו נראים החיים שלכם אילו נולדתם במקום אחר? אולי הייתם מגלים שמזחלת זה יותר כיף מקורקינט, שבשר צבי יותר טעים משווארמה, שיש לכם כישרון טבעי להוקי קרח. כדי לברר את זה היינו צריכים להיוולד בנניח אלסקה, וזה לא קרה. אבל מה אם אני אגיד לכם שזה כמעט קרה? בשנות ה-30 של המאה הקודמת, לפני שהקימו פה מדינה, אלסקה, היפהפייה מהצפון, הייתה אופציה מובילה להקמת מדינת היהודים. היא לא הייתה ההצעה הראשונה למדינת היהודים שאינה ארץ ישראל. על תוכנית אוגנדה של הרצל בטח שמעתם, אבל חוץ ממנה נבדקו לאורך השנים עוד הצעות אכלוס, כמו מזרח אפריקה הבריטית, קנדה, אוסטרליה, ארגנטינה, צ'ילה, הרפובליקה הדומיניקנית, מסופוטמיה, אנגולה. לא משנה היכן, העיקר שיהיה אזור כל כך שומם שלאף אחד לא אכפת שחיים בו יהודים. מקלט לילה שיהיה פתרון זמני דחוף למצוקת העם הנבחר. ב-1938 המצב הגיע לקצה. גרמניה הנאצית החריפה את הצעדים נגד יהודים, בריטניה הגבילה את העלייה לארץ ישראל, ארצות הברית וארצות מערב אירופה צמצמו את מכסות ההגירה לשטחן. על הרקע הזה עלתה הצעה ליישב את היהודים באלסקה. למה דווקא אלסקה? ב-1867 נרכשה אלסקה מידי הרוסים בסכום של כ$7 מיליון. שטחה העצום של אלסקה, פי 66 ממדינת ישראל. מנה אוכלוסייה צנועה של 60,000 תושבים בלבד, אבל היה לאלסקה עוד יתרון. היא הייתה טריטוריה אמריקנית, אבל עדיין לא מדינה. ככה שהגבלות הגירה לא חלו עליה. ההצעות שהגיעו מגורמים פרטיים, ארגונים יהודיים ואפילו מגורמים בממשל האמריקאי היו מגוונות. הייתה את תנועת נייט ג'ודה, שהציעה לרכוש את השטח מידי האמריקנים ולהקים שם מדינה דמוקרטית ליברלית עם כלכלה שיתופית וחובת גיוס. לשונה הרשמית תהיה יידיש הנכתבת באותיות לטיניות. על כל פרט הם חשבו שם. דמיינו אותנו חיים באלסקה. אוספים עצים למדורה ולא רק בל"ג בעומר. משחקים הוקי קרח במקום סטנגה. חולקים ביסלי עם דוב גריזלי. עושים לילד בר מצווה בקוטב המערבי. ומחכים שהקיץ כבר הגיע ונוכל ללבוש רק 2 שכבות. לבסוף, תוכנית אלסקה בוטלה. I want to go home to grandma. מאז אנחנו יכולים רק לדמיין כיצד שינוי כזה היה משפיע על ההיסטוריה. האם החורף הקר, החיבור אל הטבע הפראי והמרחבים העצומים היו מעצבים אותנו אחרת כעם? יותר מנומסים אבל פחות שמחים? יותר מסודרים אבל פחות סחבקים? יותר מתוכננים ופחות ספונטניים? אז הנה אנחנו פה, במדינה חמה, מדברית, בלי שלג, אבל עם נבחרת של תותחיות והוקי קרח. תראו אותן!